קוראים לי סיוון קנר, ואני סטודנטית בבית ספר מדעי ההתנהגות, בהתמחות של ניהול משאבי אנוש. בחוג, מה שהכי בולט, זה באמת שהוא מאוד מגוון. כלומר, מדעי ההתנהגות זה תחום שהוא מאוד רחב, שזה משהו שהוא מאוד יתרון. אנחנו לומדים מגוון של קורסים, מזה בין פילוסופיה לסוציולוגיה, להתנהגות ארגונית, לשיווק, להתנהגות צרכנים, עד לניהול צוותים, ניהול משאבי אנוש, ויש באמת מגוון רחב. אחרי שבדקתי עם אנשי מקצוע שמבינים בזה, אחרי שהתייעצתי עם היועץ פה, אחרי שראיתי את תוכנית הלימודים, הבנתי שזה באמת המקום הכי טוב ללמוד בו בתחום של מדעי התנהגות. מרצים רואים שהם מגיעים לכאן עם ארגז כלים מאוד מאוד רחב מהשטח, והם באים ומיישמים את זה בסילבוס, בשעות קבלה, דרך המצגות שמעבירים לנו. והכי חשוב זה שלא הרגשתי שאני בורג במערכת, הרגשתי שבאמת מקשיבים לי, שהדלת של המרצים תמיד פתוחה בפניי, ותמיד יש עם מי לדבר ומה להגיד ומה לבקש. אין רק את החומר התיאורטי, אין רק את ה... לא רק מעבירים מצגות פרונטליות, יש גם באמת הרבה מאוד יישום בשטח. אם זה דוגמה בשנה השלישית, שבוחרים התמחות בתוך ההתמחות, ושם הקבוצות הן הרבה יותר קטנות, אנחנו חושבים עם מעגלים, יש לנו הרבה מאוד סדנאות. לדוגמה, באחד הקורסים הביאו מרצה מ-NYU להרצות לנו באיזושהי סדנה. זה דברים שהם באמת מאוד מאוד חשובים לנו ליישם את כל החומר בשטח. חוץ מזה, אני גם באגודת הסטודנטים, שזה נישה שהיא מאוד משמעותית אצלי פה בלימודים. אני גם יושבת ראש בית הספר של מדעי ההתנהגות, זה אומר שאני אחראית על 700 סטודנטים, וגם אני ראש מחלקת מעורבות חברתית. אז כל מה שקשור לערך המוסף שהמכללה נתנה לי, אפשר לראות את זה באמת באגודה, של באמת לקחת, כן, כל מה שקשור לעולם הארגון והמשאבי האנוש, וליישם את זה פרקטית בשטח פה באגודת הסטודנטים. הטיפ הכי משמעותי שאני יכולה לתת לכל מי שמתעניין איפה ללמוד, מה ללמוד, זה קודם כל לברר בכמה מוסדות במקביל, ללכת ליועצים של כל מוסד, לפתוח את התוכנית הלימודים, לבדוק באמת האם זה מעניין, האם הקורסים קורצים לך בעין, האם אתה מרגיש שזה באמת המקום שלך, ורק אז באמת לבדוק. וכמובן, הכי חשוב זה לדבר עם בוגרים, כמוני, כמו עוד אנשים שכן עברו את זה, כן יודעים מה יש בתוכניות הלימודים באמת בפועל, ולפי זה לבחור מה ללמוד. אני אהיה כאן ביום הפתוח, ואני אשמח לפגוש אתכם פייס טו פייס.